היי, אני יונתן סטרייר. ואני ברי רוזנברג, ואנחנו משתתפים באתגר החריף של דיבור אחר, כי הדיבור ברשת נהיה חריף מדי, ואם אתם רוצים לדעת איך מרגישים כשהדיבור חריף מדי, אז אנחנו הולכים לאכול פלפל חבנרו, חריף מאוד, ואני מעלה ואוכל כף, אלוהים ישמור, של טבסקו צ'יפוטלה. אז ככה זה נראה שחריף מדי. יכול לבלוע את זה. אוקיי, זה חריף. אני מאתגר את נתן אודלהיימר ודודו סאסי לעשות דיבור אחר. אני מאתגר את גלי סמבירה ויונתן ויינברג, שהם אנשים סופר חריפים, להשתתף באתגר החריף ולעשות דיבור אחר. וואו. קח את החלב, קח את החלב. וואו. אני לא צחקו עם הפלפל הזה, אני לא יודע איך עשית את זה. וואו. קחו עוד ביס. וואו. אחי, זה חריף. אתה בסדר? כן, אני בסדר, אני לא... תשמע, זה